נתי FM סקאר לזכרו של האסטרונאוט הישראלי הראשון אילן רמון. כן, זה היה האיש בכתום, האיש שחלם על היום, שהיום הוא חלום ורוד של כל ילדון, שמשייט בדמיון, שרוצה להגיע למרום, לפרוס כנף, לומר שלום. הישראלי הראשון, הבן אדם הנכון, בזמן במקום עם אותו ביטחון, עם אותו החיוך שכיום זיכרון. מי היה מאמין שהכל יסתיים באסון, שעוד לפני שזה התחיל זה נגמר. כל כך כואב ומוזר לדבר עליו בזמן עבר. זו הייתה התגשמות לחלום השליחות, גם כשזה היה רחוק הוא האמין שזה קרוב ופשוט. בדיעבד הטעות, אבל בשבילו זו הייתה מטרה שלבסוף הפכה לתוצאה מרה, ולא הייתה ברירה. הלוואי היה אפשר להשיב את הגלגל חזרה. כמה שרחוק יותר קרוב, תתחיל בדמיון כי אין לו סוף. אם לא תנסה מותר לחלום, אין מקום רחוק מדי, לך אליו היום. האילן שפרח וצמח גדל עם השנים, הלוחם שהלך וזרח טיפס לעננים, האחד שהגיע לרקיע נגע בכוכבים, הביט על העולם שבו אנחנו חיים. כדור עגול ומסופח במין אותם יצורים לא מובנים, אנשים חיים בחיים לא חיים, מתווכחים ורודפים אחרי דברים לא ברורים. הצרות מתגמדות כשרואים כמה אנחנו קטנים, כמה החיים הם גדולים, כמה זמן מבזבזים כשבמקום עומדים לא זזים ולא מזיזים. זו הזדמנות של פעם בחיים לזכות ביקום, לחזות בקיום מבעד לשחקים, להיות ולחצות את כיפת השמיים, מהחלל האינסופי לראות את ירושלים, לייצג את ישראל, הארץ, המדינה והעם. אילן רמון לא יישכח לעולם. כמה שרחוק יותר קרוב, תתחיל בדמיון כי אין לו סוף. אם לא תנסה מותר לחלום, אין מקום רחוק מדי, לך אליו היום. יש בתוכנו, בני העם היהודי, כל כך הרבה מחלוקות, דעות והשקפות. אולם מהחלל, כדור הארץ נראה אחיד, ללא גבולות. אילן רמון.